בעניין של שיחת חברים, שמעתי לפני שנים מתלמיד של אחד הצדיקים בדור הקודם, קראו לו רב אושר פריינד, שפעם אמר לתלמידים שלו שבשיחת חברים אדם יכול לקבל יותר ממה שהוא יקבל בשיחה עם הצדיק. באמת זה מאוד מפתיע, איך אדם יכול לקבל בשיחה עם החבר יותר מאשר הוא יכול לקבל בשיחה עם הצדיק. אז רב אושר הסביר שכשאדם מדבר עם הצדיק, אז כמה שיש לו כלי, אז הוא מקבל, הוא מקבל מהצדיק, לפי הכלי שהוא הכין, כלומר לפי ההכנה הנפשית שהוא הכין. אבל שיחת חברים זה בחינה אחרת, זה נקרא מסילות בלבבם. ואז מהבחינה של מסילות בלבבם זה יכול להיות אין סוף. מדברים ומדברים ונפתחים דברים, ויש שפע וסייעתא דשמיא מיוחדת מאוד בנקודה הזאת. שנים מסתובבתי מהנקודה הזאת, איך יכול להיות שאדם יקבל מחבר יותר מאשר יקבל מהצדיק. לפני כמה שנים שמעתי מאחד מזקני ברסלב יסוד מאוד נפלא בדבר הזה. ששתי חברים מדברים בתמימות בפשיטות, נפתח שפע גדול מאוד ביניהם, ואז למעשה מי שמדבר זה הצדיק בעצמו. הצדיק מתעבר בהם. הצדיקים האמיתיים, כל העניין שלהם, כל ההשתוקקות שלהם זה לעזור לנו לחזור בתשובה. כשהם רואים שני חברים מדברים בתמימות, בפשיטות, מתוך אמת, לא מגאווה, רוצים באמת לדעת איך להתמודד עם המצבים שעוברים עלינו, אז הצדיקים בעצמם מתעברים בנו, והם בדרך הזאת הם יכולים לגלות לנו ולתת לנו הבנות והשגות יותר מאשר שאנחנו מדברים עם הצדיק בעצמו.